היי דוגמניות צמרת שכמותכן, היום אני אעשה לכן ולוג שלי הולכת לשירותים, אז קדימה בואו איתי. היי נסיכות של כדור הארץ. אוקיי, אז כמו שקראתם בכותרת של הסרטון, אני בהיריון. אז לא, כתבתי את זה רק כדי להשיג עוד צפיות לסרטון. אני התעוררתי ככה בבוקר. מהממת. היי אהובות שלי! לא, לא טוב. היי הבנות עם החוש לאופנה! גם לא טוב. אוקיי. היי בנים! מה קורה? זאת שוב פעם אני, מיכל. אז תעלו תמונה עם ההשטג YouTube collaboration with מיכל מצוב. This winter is going to be the best winter of the whole time in the all time world with everybody. So be happy today and now. ואז תוכלו לזכות בהגרלה. אז כדי לזכות בנייר טואלט הזה, כל מה שאתן צריכות לעשות זה רק לעשות לי לייקים על כל התמונות שלי באינסטגרם, לשתף את הסרטון הזה 20 פעם בפייסבוק ולתייג 50 חברות שלכם באינסטגרם שלי, וכמובן לא לשכוח גם להגיב לי פה למטה 100 תגובות למה מגיע לכן לזכות בנייר טואלט הזה. יש לי איזה ש... אוי, הלק שלי נוראי היום, תתעלמו. אני פשוט כאילו מרגישה ש... אני ממש משקיעה בסרטונים שלי ואף אחד לא מעריך את זה, ובאמת כאילו אני עושה הרבה. סליחה שאין לי דמעות, פשוט אני לא רוצה לבכות כי יש על האיפור ואני לא רוצה שהאיפור ירד, אבל אני כן בוכה פשוט בלי דמעות. בקיצור, ואין לי הרבה רשומים וזה ממש כאילו מבאס. זה ממש יעזור אם תכתבו לי פה, ממש פה, בתגובות למטה, שאני מהממת, ווואו, איזה מושלמת את. וזהו. אוהבת אתכם. אמא, זה לא זבל, זה סרטון מוסרים שסיימתי, אל תגיעי בזה. מה אתם מסתכלים? נכון, זה סרטון ליוטיוב, אופס. זה נראה כאילו הוא מסתכל עליי.